תפילה למשה, איש האלוהים, אדוני, מעון אתה היית לנו, בדור ודור, בטרם ערים יולד ותחולל ארץ ותבל, ומעולם עד עולם אתה אל. תשב אנוש עד דקה, ותאמר שובו בני אדם, כי אלף שנים בעיניך, כיום אתמול כי יעבור, ואשמורה בלילה. זרמתם שינה יהיו, בבוקר כחציר יחלוף, בבוקר יציץ וחלף, לערב ימולל ויבש. כי חלינו באפיך וחמתך נבעלנו, שתעבונותינו לנגדך, עלומנו למור פניך. ככל ימינו פנו בעברתך, כילינו שנינו כמוהגן, ימי שנותינו בהם 70 שנה, ועם מגבורות 80 שנה. לרובם עמל ואבן, יגס חיש ונעופה, מי יודע עוזפיך, וכיראתך עברתך. למנות ימינו כנודע, ונביא לבר חוכמה. שוב אדוני עד מתי, וינחם על עבדיך, סבענו בבוקר חזיך, ונרננה ונשמחה בכל ימינו. שמחנו כי מוטעין איתנו שנות ראינו רעה, יראה אל עבדיך פעוליך, ודריך על ביניהם. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. יושב בסתר עליון, מצל שדי התלונן, אומר לאדוני מחסי ומצודתי, אלוהי יפתח בו, כי הוא יציל לך מפח יקוש, מדבר אבות, בעברתו יסך לך, ותחת כנפיו תחסה צינה וסוחרה מיתו, לא תירא מפחד לילה, מחצי עוף יומם, מדבר באופן ילוך, מכתב ישוד צהריים, יפול מצדך אלף ורבבה ממינך, אליך לא ייגש. רק בעיניך תביט, בשילומת רשעים תראה, כי אתה אדוני מחסי, עליון שמת מעונך. לא תאונה אליך רעה, ונגע לא יקרב בעוליך, כי מלאכיו יצב אלך, לשמורך בכל דרכיך. על כפיים יישאונך, פן תיגוף באבן רגליך. על שחל ופתם תדרוך, תרמוז כפיר ותנין, כי בחשק ופלטהו אסגבהו, כי ידע שמי יקראני ועיניו, עמו אנוכי בצרה. חלצהו ואכבדהו, אורך ימים אשביעהו, ואראהו בישועתי.